עכשיו לפרשת יאיר נתניהו. הערב אנחנו מפרסמים לראשונה כי מי שהקליט את בנו של ראש הממשלה וחבריו הוא רש, שהוא עסק באותה עת במשרד ראש הממשלה, וכיום פועל כחוקר פרטי עצמאי בעל משרד לחקירות פרטיות. שמו של רש מופיע במאגר החוקרים הפרטיים באתר משרד המשפטים. את הרישיון הממשלתי לפעול כחוקר פרטי קיבל רש לפני כשנה וחצי, לאחר ששמו פורסם ברשומות בהתאם לתקנות חוקרים פרטיים ושירותי שמירה הקבועים בחוק. רש ביקש וקיבל רישיון למשרד חקירות פרטיות שכתובתו במרכז הארץ. רש לא ענה על השיחות שלנו היום במספר הטלפון שנמצא בידינו, וזהה למספר שמצוי גם בידי כמה מלקוחות משרד החקירות שלו. פרט חשוב שראוי להדגיש, כדי לקבל רישיון למשרד חקירות פרטיות, נדרש ניסיון במשך 5 שנים לפחות כחוקרים פרטיים עם רישיון בתוקף, מה שאומר שבפרק הזמן המדובר בו בוצעו ההקלטות קיץ 2015, כנראה שבידיו של רש היה כבר רישיון של חוקר פרטי. עד כאן הפרטים שלנו. עכשיו לדברים שאומר היום ראש הממשלה נתניהו על בנו. בני יאיר אמר אתמול משהו כינה בצדק, דברי הבל על נשים. הוא עשה זאת תחת השפעת אלכוהול. הוא התנצל על כך ובדין. הוא אמר שני דברים נוספים. הוא אמר, זה לא אני, יאיר. הוא אמר שאלה לא הערכים שעליהם הוא התחנך בבית. והוא צודק. רעייתי ואני חינכנו את הילדים שלנו לכבד כל אדם באשר הוא ולכבד כל אישה באשר היא. ומה שהוא אמר, הוא אמר תחת השפעת אלכוהול בהלצה חסרת טעם. לימור ברון, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. מרצה בחוג לתקשורת פוליטית, המכללה האקדמית הדסה. לפני שנגיע לעניינים הפוליטיים שכמובן נלווים לפרסום הזה, קודם כל אני רוצה לדבר איתך על הערך החדשותי של אותו פרסום שראינו אתמול במשך דקות ארוכות, וחלק ממשכו גם היום. אין לזה ערך חדשותי, אמיר. זה לא שיש כאן איזשהו אייטם שהמהות שלו הולכת להשפיע על איזושהי מציאות ציבורית, או אחרת. אין כאן איזה נבחר ציבור שעכשיו צריך לרדת מהכיסא שלו, מהבמה שעליה הוא נמצא. יש פה סיפור שהערך החדשותי שלו הוא משתווה לערך חדשותי של אייטמון, או אתה יודע מה? אייטם בצהובון בריטי, שניסו להפוך אותו לפרשת ווטרגייט. לא, אבל אומרים לנו, הדיאלוג הזה בין יאיר נתניהו לבין בנו של קובי מימון, אפרופו עסקת הגז, אולי משהו מהדיאלוג הזה מריח, מעיד על משהו. מהר גם אבי גבאי, אנחנו יודעים, לציין את זה כאילו זה היה אקדח המאשם. תראה, כל ניסיון להפוך את השיחה הזאת למשהו שהיא לא, הוא באמת ניסיון, הוא משהו שאנחנו מצפים שפוליטיקאים יעשו. Mm-hmm. זאת אומרת, לקחת את הסיפור הזה עכשיו ולעשות בו שימוש, זה רק מתבקש. זה הרמה להנחתה ליריבים הפוליטיים של נתניהו, זה הרמה להנחתה למחפשי נתניהו, ובהחלט יש פה חומר. עכשיו, אני חייבת להגיד לצד הדברים שאמרתי עד עכשיו, שיש תחושה מאוד לא נעימה למי ששומע את הקלטות האלה. הסיטואציה, הטקסטים, השני בני טובים האלה שזורקים 3,000 שקל במועדון חשפנות, כל הדבר הזה, ההחפצה של נשים, הכל, השפה, באמת, ואנחנו אבל יש הבדל ברור, את אומרת, בין להגדיר את הדברים האלה ובצדק, כי הדברים דוחים ומגעילים, דברים עולה לבין ההשלכות הפוליטיות של הדבר אמיתית, הזה. אמיתית, היינו רוצים לראות את המודלים שלנו, ובסוף, בין של ראש ממשלה ובין של טייקון, הם בהחלט מודלים, הם גיבורי תרבות של העידן הזה, היינו רוצים לראות אותם נשמעים אחרת, מדברים אחרת, חושבים אחרת, מבלים אחרת, גם אם זה בדלת אמותיהם, וגם אם אפילו הקלטת הזאת הוקלטה שלא בדין ובסתר על ידי מישהו שהיה אמור להיות נאמן לתפקיד שלו ולמשימה שהוטלה עליו. כל הדבר הזה הוא באמת עולה ממנו יותר מריח לא נעים, אוקיי? זו התנהגות באמת מביכה ומכוערת ומגילה. אוקיי, אז הנה, למרות כל זה, התקשורת מאמצת את הסיפור הזה, מעניקה לו חשיפה גדולה מאוד. לא, ערוץ 2 באמת התייחס לסיפור הזה, שהוא בסוף מסיפורי הנסיך הרי, ששמים אותו על איזה טאבלואיד בריטי, קצת השתולל שיקור באיזו מסיבה. לא שאני
משהו מהדברים שנאמרו בקלט הזה מקובלים עליי, מכוער ומגעיל. אבל מה עשה ערוץ 2? לקח את הסיפור הזה, פתח איתו מהדורה, עשה בילדאפ לקראת מהדורת החדשות, כאילו עכשיו השמיים הולכים ליפול. זיקוקי דינור עם כל השואו, עם כל העניין, בסוף על סיפור שיש בו ממד רכילותי. יש בו ממד רכילותי לא נעים, לא טוב, בין שראש ממשלה. אבל לצד הממד הרכילותי טוענים בערוץ 2, ושמעתי הבוקר את גיא פלג מציין את העובדה הזו, שיש גם ממד ציבורי שצריך לברר, האם המאבטחים, אותה הבטחה שאנחנו, אזרחי ישראל, מממנים מכיסנו, צריכה ללוות את בנו של ראש הממשלה גם במקומות כאלה, גם ברגעים כל כך מביכים כאלה. תראה, אם אני הייתי בן של ראש ממשלה שהיה צמוד אליי מאבטח ונהג, אז מן הסתם לא הייתי הולך למקומות כאלה. אני חושבת שההתנהגות של עירית נתניהו היא התנהגות בזויה ומבזה. אין בכלל עוררין על הדבר הזה. אבל מה עשה כאן ערוץ 2? לקח את הסיפור הזה, ועכשיו הוא מנסה להצדיק את הטררם הגדול. הוא מנסה להצדיק את הבילדאפ של יום שלם, הוא מנסה להצדיק את הפולו-אפ של יום שלם, והוא מנסה להצדיק את ממדי הענק של הסיפור הרכילותי הזה, בצורה שהוא טיפל בו, ואז אגב, פתאום אגב, הייתה כאן גם בנייה מסוימת של הסיפור, באופן הזה שבשבוע שעבר התחיל הדיון בשאלת ההבטחה לבניו, לילדיו של ראש הממשלה, מבלי שפתאום ידענו מאיפה הדבר הזה נפל עלינו. אז זאת כנראה הייתה הסיבה. אז זה, כשאנחנו מדברים על קמפיין, כשאני מסבירה לסטודנטים שלי מה זה קמפיין, אז אני אומרת להם שקמפיין זה בעצם מערכה שלמה של פעולות שכולן נועדו לשרת מטרה אחת. עכשיו, אם אני הייתי בערוץ 2, ואם אני הייתי עורכת בערוץ 2, הייתי לוקחת את הקלטת הזאת, והייתי משדרת אותה, ומאוד ייתכן שגם הייתי משלמת עליה כסף, זה לא דבר חריג. כמו שלא דבר חריג שעורך עיתון מדבר עם פוליטיקאי, והם סוגרים ביניהם דילים, זה קורה כל הזמן אצל כולם. באותו אופן, זה לא חריג שתקשורת, שכלי תקשורת, שגוף תקשורתי משלם עבור משהו שהוא מוצא בו ערך עיתונאי. יש כאן רק בעיה אחת. כל הסיפור הזה זה, נגיד ככה, ערוץ 2 עם האג'נדה שהוא הולך איתה, זה חלק מהדבר שהוא עושה, זה חלק מהקמפיין של ערוץ 2. אנחנו נמצאים בעידן שבו לכל כלי תקשורת יש את האג'נדה שלו, וכל כלי תקשורת עושה את הבחירות, בחירות העריכה שלו, מה מתאים ומה לא מתאים לאג'נדה, והציבור צריך לדעת שכלי תקשורת יש להם אג'נדה, ופעם מה שהיה חשוב ו... אני לא זוכרת את ה... מעניין, כן. חשוב ומעניין, או שלושת הממים או חמשת הממים, אני כבר לא זוכרת, זה היה לפני הרבה זמן שלמדתי תקשורת. גם אצלי. זה כבר לא זה. זה מה שמתאים לי, מה שמשרת אותי, ומה שעושה את העבודה כדי לקדם את האג'נדה שאני מקבל, כל כלי תקשורת עם האג'נדה שלו, ואז בחירת האייטם והטיפול בהם היא בהתאם. לימור ברון, היה מעניין מאוד, תודה רבה לך שבאת אלינו. לילה טוב. ואנחנו רוצים עוד קטע מדבריו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, היום מתייחס לסוגיית ההקלטה, ומיד נמשיך בדיון. הנהג במשרד ראש הממשלה, הקליט בסתר אנשים מאובטחים. הלך וניסה למכור את ההקלטה הזאת, לפי הבנתי, לפחות לשני גורמים מרכזיים בתקשורת, תמורת אלפי דולרים, אפילו עשרות אלפי דולרים. הם סירבו. אני חושב שערוץ 2, שאמון על שקיפות ועל זכות הציבור לדעת, ראוי שיודיע אם אכן הוא רכש, ואם אכן רכש, כמה שילם עבור הקלטת הסתר הזו. שלום ארנוי, לשעבר ראש היחידה להבטחת 90 בשב"כ, שלום לך, לילה טוב. שלום, ערב טוב. בוא נדבר תחילה על הסביבה בה התרחשה ההקלטה הזאת, אומר כאן ראש הממשלה, הוקלט באופן לא חוקי, ונביא שוב את הדברים שפרסמנו כאן, רק בתחילת המהדורה הזאת, על כך שאותו נהג שביצע את ההקלטה הזו, היה בידיו רישיון של חוקר פרטי. איך מתקבלים אנשים לעבוד בסביבה הקרובה הזאת של ראש הממשלה, של ילדיו, לשמש כנהגים שלו? תראה, את הסיפור הזה על זה שהוא חוקר פרטי, אני רק שמעתי בכניסה על אולפנים. נכון, זה פרסום ראשון שלנו כאן הערב. אני לא כך בקיא בזה. האנשים האלה עוברים עם סינון ביטחון לרמה מסוימת. אם זה אכן היה במסגרת שהוא רצה להיות מוחדר, להיות חוקר פרטי, זה אכן תקלה.
כך שלא בקים באמת אכן היה ככה, אבל בכל מקרה, ההתנהלות שלו היא התנהלות חמורה במונחים של קוד אתי, של הבטחת אישים. הערך הראשון של מפתח אישים הוא כזה שבסביבה המובטחת, אני מבין שהוא היה בתור נהג, זה לשמור סוד ודיסקרטיות. על הבסיס הזה בנויה כל הבטחת אישים. כן? ומי שעובר על זה עושה עבירה חמורה מאוד. עבירה אתית חמורה מאוד. אתה אומר זה הערך העליון, כלומר אותם מאבטחי אישים חשופים יום יום, שעה שעה, דקה דקה, להרבה מאוד אינפורמציה, רגישה יותר ורגישה פחות, גם מהסוג הזה שראינו. עכשיו צריך להבין שזה לא מאבטחי שבק במקרה הזה, כן, וזה גם לא נהגים של השבק, אלא שזה יחידה אחרת, זה יחידת מגן, שהיא אחרית על הבטחת של מספר מובטחים, בין היתר בניו של ראש הממשלה. העובדה הזאת, כמו שאני אומר, ואני אחזור על זה עוד הרבה פעמים, כי זו הסיבה שאני מתראיין בכל הרעיונות היום, היא העובדה שפה יש עבירה חמורה מאוד של אותו בחור שנכנס, בכל מונחים אפשריים. ובטח אם זה הקלטה בתוך רכב של מאובטח, ולא משנה דרך אגב באיזה פעילות הייתה, הוא היה מוסרית או לא מוסרית, זה בכלל לא עניינו של אף אחד. כך שזה בפירוש מרתיח אותי. למה אגב זה לא משנה? כלומר, מה, בפרקטיקה הזאת, כלומר, לא משנה לאן אתה לוקח את המאובטח שלך, אתה צריך... זה לא יזכור של אף אחד, בטח לא של המאבטח. הוא צריך להבטח כנגד כל פיגוע, זה המשימה שלו. עליה הוא מקבל כסף, עליה הוא חונך. ואין זה עניינו, אם אין סיכון ביטחוני בפעילות הזאת, והוא לא שומר המוסר, כן? הוא לא שומר המוסר של אף אחד. הוא צריך להבטח. או לנהוג אותו במקרה הזה, כן? נהיגה מובטחת. כך שאין פה שום סייגים בדברים האלה. והעובדה שהחלל הזה של הרכב הוא בעצם מוקלט, אגב, אנחנו לא יודעים, יכול להיות שישנן הקלטות נוספות, אולי לא רק של בנו של ראש הממשלה, אולי של ראש הממשלה בעצמו, אולי של גורמים אחרים שישבו איתו ברכב. אני לא ממך שיש הקלטות נוספות. תראה, על פי חוק האזנות סתר, אם אתה שותף לשיחה, זה לא האזנת סתר, אבל זה, אני לא יודע אם זה פלילי המקרה הזה, כן? אני לא יודע, אני לא עד כדי כך זה, אבל זה בפירוש עבירה חמורה מאוד מבחינה אתית. ואתה אומר, אם כפי שפרסמנו כאן, מדובר באדם שהיה לו רישיון להיות חוקר פרטי, והוא הגיע לתפקיד כזה של נהג בלשכת ראש הממשלה, מי שמסיע את בנו של ראש הממשלה, אז יש כאן תקלה, אתה אומר, במידה מסוימת. תראה, אני לא יודע אם במקרה הזה הוא היה חוקר פרטי ונכנס לעבוד סתם בשביל להרוויח כסף, כן? לא... אם הוא הוחדר, זה תקלה, בפירוש. אבל אם הוא בא לעבוד ולא היה לו שום מגמה שלילית, הוא עשה מעשה חמור, וגם אני חושב שאם... הרי הוא עשה את המעשה הזה למטרה מסוימת, זה לא שהוא שמע את זה בצורה אקראית. הוא עשה את זה למטרה מסוימת, אני לא יודע מה המטרה בינתיים, כן? אבל עצם העובדה שעשה את זה למטרה מסוימת, זה עוד יותר עבירה חמורה. שלמה ארנוי, תודה רבה לך שבאת אלינו הלילה. תודה.